חזרה לארץ, אז ביקשתי להשמיע את זה למשפחה, אנחנו מכירים. בסוף כך ביקשתי, אחד האחים ביקש ממני, שאל אם זה בסדר. וכששמעתי את השיר, אז בפזמון הם סגרו את המערכת ופשוט יצאו מהחדר. והבנתי שאם רוצים לעשות כאן איזשהו מפעל הנצחה קטן, נייד כזה, אז... נראה לי שהתגובה הזאת היא אומרת שיש סיכוי שזה יצליח. פרחים נופלים עליך מגבוה לכבודך, זו אחותך שם מעליך, צועקת ובוכה, לא לא לא, תחזירו לי אותו, לא לא לא, זה בכלל לא הזמן שלו. שקף בי מנוחה, חושך בחוץ עכשיו, ואמא עוד פה איתך, היא לא מסוגלת לקום, לעזוב אותך לבדך, נשארת שוכבת, מבקשת עם הפנים לה. שלך עולה בי כמו שקיעה יפה יפה ונעלמת בחשך מקצה עולם אקרא לך איך לא תשמע עם שופר שחור המשך בעוז שכל